סבא, מאיפה הגיע לך כל הרעיון הזה בכלל, כאילו להביא אותם, ומאיפה הבאת אותם והכל? אני מילדות אוהב את הדברים הישנים. כשהיינו ילדים, זה היה אצל אחד החברים בקיבוץ האופניים האלה, עם המנוע עזר טוסטוס כזה. לאחר כמה שנים מצאתי אותה מתחת לבית אצלו. לקחתי אותם אלינו הביתה. הם עמדו בתור מוצג בגינה. בסביבות איזה 15 שנה היו אצלי בגינה, עד שבא הנכד שלי ואומר לי, סבא, בוא נשפץ אותם. אמרתי לו, רוני, לא יצא מזה כלום. והוא התעקש. ואנחנו רואים פה בתמונה אופניים עם מנוע עזר משנת 36, לאחר שבדקנו באינטרנט. עשינו להם ניקוי חול, צביעה כללית, ועכשיו אנחנו בשלבים של התאמת מנוע. ברגע שיהיה מוכן, נעלה עוד סרטון. תודה רבה סבא. ביי. סבא, אתה יכול להסביר לנו מה זה כל התמונות היפות האלה שפה על הקיר? פה אנחנו רואים תמונות משנות ה-50. יש פה ישיבת סידור עבודה בקיבוץ. הנה אבא שלי זכרונו לברכה. פה רואים סידור עבודה שנות ה-50. זה יעקב אורן, יוסי גלילי, שלמה דגן. פה יש לנו מסעית מקלנובה, שאבא עבד בקואופרטיב הקו בזמנו. כאן יש לנו תמונה של הוצאת דגים מהבריכה. אתם רואים את העובדים פה, מעלית, שופכים לזה ויוצאים לתנובה. כאן מסעית עם מעלית שמעלה את הערימות חציר, זה GMC. הנהג הוא שלמה. פה יש לנו תמונה של קואופרטיב הקו. פה אנחנו רואים שוב פעם את אבא, זכרונו לברכה, בונים את נמל חיפה ומשאית ברוקווי עם שפיכה הצידה. היו תקופות יפות. תודה סבא.